وانت تعود الى بيتك فكر بغيرك لا تنسى شعب الخيام Moi, rien qu'à les voir, ça me bouleverse. Mais ça me fait quelque chose, là. Ça me serre le cœur. Ah, sefer, el par parim po kat voto i al dei ghetto Dresdenstadt. Tiri, ez ziurim. Ez yufi, ze chalomot שהם חלמו איך שהם יצאו לחופשי. Хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. האדם בלא עקרונות. מה זה? זהו, זה שום דבר, זה מה שזה. שום דבר. על כן לא יקומו קרנפים במשפט. וחטאים באתה צדיקים, כי יודע, אדוני, דרך צדיקים ודרך קרנפים תובד. שלטון חשוך זקוק לקרנפים. חוק בזולם, בדוק עד קדנת. מי שמתקרנף עכשיו, כל החיים יצטרך להתקרנף. אם אתם תעפים ממני, הדולף הסיאסי ולעלם, ולכנת ולפן. אולי יבוא היום, בצעירים ישראלים, ישאלו את הוריהם, איך יכולתם?